עכשיו, עוד פעם אחת, פרידה מחזרות. נגיד שלום לנועה קולר וארז דריגז. שלום. אהלן. רק רציתי להגיד שלום. האמת היא, באמת, אין לי מה לשאול. רציתי לפנות אליכם ולהסתכל עליכם. בגז. ולדעתי נעביר ככה את הדקות הקרובות. יום, נהדר. באומץ. ועוד דבר, לשמוע אתכם מדברים ביניכם, כאילו אני מצוטטת, כזה. את רוצה שנמשיך לקשקש פשוט. אנחנו קודם דיברנו על הווז. יש פה איזה הווז. ברווז. זה אנחנו סידרנו. מצחיקה, זה אנחנו סידרנו. כדי שיהיה לכם על מה לדבר. מעולה. בדיוק. זה הצצה לעולם שלנו. נועה אמרה, תראה איך הוא נראה, ונוצות, ואני אמרתי לה, אני כבר הסתובבתי בעולם, אני ראיתי אבז או שניים. ורציתי שהוא יתרשם, ואז אמרתי לו, הוא אמר, זה אבז. אמרתי לו, אבז זה בעצם סוג של שכן נרגן, אתה דומה לאבז. ואז דיברנו על זה שאני אבז, אין סוף. אז כאילו אתם כותבים עכשיו את העונה השנייה בעצם, תוך כדי ישיבה ו... כלום מזה לא ייכנס, אבז. אם כל קשקוש כזה שלנו היה נכתב, היינו בעונה 70 כבר כרגע. לא, אין מקום לאבזים. לא צריך לפסול. רגע, לטובת מי שעוד לא ראה את הפרק האחרון, אבל מתכנן לעשות צפייה מרוכזת, או חד פעמית של הפרק האחרון שוב, הנה קטע. סיום. תשמע, אנחנו כמו שותפים לדירה ששוכבים. לזה אני יכול להתחבר, דה. אז אנחנו מסמנים טריטוריה משלנו. מעולה, מה אני צריך לעשות? להשתין פה מסביב? לא, אבל צריך חוקה. בוא נעשה חוקים לדירה. חוק מספר אחת. אם במקרה את נתקלת בחולצה שלי שהיא לא בארון, את לא נוגעת. יש מחשבה מאחורי זה, רק אני מזיז. מי שמשאיר את הגליל נייר טואלט זרוק, דמו בראשו. אוקיי, מי ששם לב שהחלב והיוגורט במקרר פג תוקף, זורק את זה לפח? לפני שהשני שותה מזה. ייתכן ושערות יסתמו את המקלחת מפעם לפעם, בלי פאניקה אח שלי יטופל. לא, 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 לא קוראים לי אח שלי בבית הזה. למה? זה מצחיק. לא את כולם. סיכמנו. מה עכשיו? מסדרים. אחר כך. גרים. 3, 4... יואו. זה קאמבק או שזה פתוח? בעצם הראיתם את הסוף. מה? בעצם? מה, אבל אין פה ספוילר, אין פה מה להרוס. כולם כבר ראו, מה? סתם אמרתי אם אתם עוד תראו וזה. אמרתי לטובת מי שלא ראה. לא, לא התכוונתי באמת, כולם כבר ראו. אבל זה קאמבק שלכם? זה נשאר פתוח? זה מה שמתחשק לך. נתון לפרשנות. נתון לפרשנות? מה היית רוצה? מה היית רוצה? הייתי רוצה שכן, והייתי רוצה שיהיה לכם ילד, פתאום תגלי שאת בהיריון ממנו אחרי עוד לילה חד פעמי. ואז תקחו את ההצגה הזו ותמדדו איתה בלונדון וזה, כי אחרי קורונה אולי תשלבו את זה בטקסט, ההצגות שוב יעלו. טוב. אני מלאת צילומים בלונדון. אבל אתם בלי את ונייר, אני מבזבזת רעיונות, אני לא יודעת כאילו... זוכרים, תזכרו את הכל. זה גם מוקלט. ברור. מה זאת אומרת, זה קל. זה קל לזכור. תגידו, אתם עדיין מופתעים מזה שפחות כל... זאת אומרת, כל אדם שאני בטח ברחוב אומר, הנה איריס, צוץ, צוץ, כזה. צוץ וצוץ, כן. צוץ, כל היום צוץ. אני כבר לא מופתעת, אבל אני כאילו... זה לא מפתיע אותי, כבר כאילו התרגלתי, אבל... אני לא מאמינה שזה קרה, כאילו, אני... באמת לא מאמינה שזה הגיע לכל כך הרבה אנשים. נורא קשה לתאר לאנשים כמה זה לא סביר, באמת. למה זה תפס כל כך, לדעתכם? זה לא היה בתוכניות שלנו. אני אמרתי את זה אז, אני אגיד את זה שוב. השיער של ארז. נכון. זה נורא מרשים. נכון, לא חשבתי על זה. כמות לא ישראלית. ואם את צריכה לחשוב על עוד סיבה, נגיד? על עוד סיבה? נראה לי שמאוד התעקשנו להביא המון אמת. למסך, לא אמת במובן הביוגרפי שלנו, כי זה גם לא נכון וגם לא מעניין, אבל אמת במובן של... מאוד, לא יודע, להביא באומץ את הדברים שמעניינים אותנו, ומסתבר שמעניינים המון אנשים. וגם אולי אם כותבים... נראה לי, אני... כן? סליחה, נועה, כן? את לא, את תגידי, את תתחיל. לא, אני חשבתי שאולי בגלל שאם חיים את זה וכותבים את זה ומשחקים את זה, אין יותר אמין מזה. כן, זה גם, לא יודעת, נראה לי, אני לא חותמת על זה, אבל כאילו
זה בעצם כל הזמן, כשכתבנו את המחזה לפני הרבה שנים, ורק נפרדנו וכל הסיפורים האלה, כל הזמן אמרו שזה תהליך תרפויטי. זה בעצם לא תהיה הצגה, אלא זה רק תהליך תרפויטי. וזה נורא התנערתי, וזה הרגיז אותי שלא מתייחסים למחזה ברצינות. והיום אני אומרת, תהליך תרפויטי בתוך היצירה זה משהו עמוק. אז לפעמים אני מרגישה שזה ניסיונות של ארז ושלי לתת פיוט בחיים עצמם, והתיאטרון הוא עולם של קסם. והוא גם עולם של חול, של פקידות, של שיעמום, של מזכורות, כלום, ופתאום הדברים הכי יפים קורים שם. אז הערבובים האלה בין קודש לחול, בין מציאות לפנטזיה, יכול להיות ששם תמון איזה משהו שאפשר להתחבר אליו או שנוגע באנשים. תגידו, מיד הסכמתם לעונה שנייה? זה נורא מפחיד, לא? כאילו, הרי זו כל כך מפורגנת. פחד אלוהים. אז לא שאני נגד, אבל למה הסכמתם? לא נעים לשאול. שילמו לכם הרבה? לא, אני אגיד לך מה. אנחנו נראה כמה ישלמו. אבל כאילו, אני אגיד לך מה, ברור, זה נורא נורא מפחיד. אני מרגישה שאני לא יכולה לכתוב וואטסאפ יותר. יש לי ציפיות מעצמי כשאני כותבת לבת שלי בוקר טוב, אישרתי לך סנדוויץ', כאילו, באמת לא יכולה לכתוב יותר. אבל אני לא מסכימה שפחד תהיה סיבה לא לעשות. אם אני אגיד, אין לי על מה לכתוב, אז אני אבין את זה, אבל כי אני מפחדת לא לעשות, אז זה, מה זה? אי אפשר להשתתף ככה במשחק. אנחנו כנראה לא נהיה הראשונים שמתמודדים עם המשימה הזאת של אלבום שני. וזה, כן, זו שאלה. כבר התחלתם? לא. לא. אני לא רוצה... אנחנו נחים. לא יודעת, לא רוצה לדחוק, אבל מה... לוקח זמן, לא? את רוצה לדחוק. את אמרת מקודם, אל תכתבו. עכשיו את אומרת, לא לדחוק, תתחילו לכתוב. אני פשוט... לא, אז תשאייה. אני מנסה פשוט להבין איפה הדברים עומדים. בסופו של דבר, כשיוצרים דבר כזה, אז נגיד, אחר כך, אוקיי, עונה שנייה וזה, אתם מצליחים להתפנות או מרוקנים לפרויקטים חדשים שאינם זה? וואו. שאלה מצוינת. אני אענה? אני חושב שיש קצת הבדל בין יוצר לשחקן. כשחקנים, נגיד, אני חושב, נורא מתחשק לעשות עכשיו משהו אחר. אתה מוסר את עצמך לכאב ראש יצירתי של מישהו אחר, וזה נורא משחרר. כיוצר, אתה מרגיש מרוקן לחלוטין. אני לא יכול להמציא דבר עכשיו, כאילו. וצריך איזה זמן להתאוששות. אני מניחה שקיבלתם הרבה הצעות בעקבות חזרות? תשמעי, לא... תראי, התעשייה לא במצב מזהיר כרגע, צריך לומר, כן? זה לא שבדיוק יש מין טריליון פרויקטים באזור, לא בתיאטרון, לא בטלוויזיה. וזה גם כן, כאילו, זה כן הזדמנות גם להזכיר את הדבר הזה, שאנחנו נמצאים בתקופה שהתרבות במצב רע מאוד מאוד, וזה כן, אם אפשר להתנחם בזה שחזרות הצליחה וחזרות מספרת על תיאטרון, שעכשיו רדום במות שאין, אולי זה כן יאיר... תקווה מחודשת ורצון אז להתעסק בזה, לפתור את זה, למצוא פתרונות בתוך זה. כן, האמת היא מאוד נשמח. הצעות רומנטיות קיבלתם? לדעתי הרי זה יותר. בשפע? לא יודע, סתם, אני לא יודע. אני נורא, נורא מנסה למנף את זה מול בעלי. וזה מצליח? נורא מנסה למנף. אני אומרת לו, תראה, תראה, המדינה. תראה כמה אני שמה. תבין מה יש לך. נשמה אתה. אתה מבין את ערך חשוב? מה אתה מדבר? כולם בקטע, אתה גם? וזה מצליח? כן. אני שמחה בשבילך, נו, ממש לא זה. כל אחד יגיד לסיום, לפרידה, אם כי הפרידה מצערת, מה המשפט או הקטע שהוא הכי אוהב בסדרה? אתם יכולים לבחור את אחד המשפטים האלמותיים, אבל אתם יכולים גם סתם לבחור סצנה. אני יודעת מה ארז יגיד. נכון, יודעת. תגיד. אני מבחינתי זה סוף פרק 7 בסוף החתונה, שאנחנו יושבים ואוכלים קינוחים ביחד. מהעוגה. מבחינתי זה הסצנה... מהעוגה, שאני הכי גאה בה, ויצאה הכי יפה שיכולתי לדמיין. אצלי פרק 3, סוף פרק 3, חוטפת אותו. באוטו. מחוץ לגשר, מתחת לגשר, חוטפת אותו באוטו, זה וזה. איזה טעות שלקחתי אותך צעיר. אני בגילך. כן. אין לי אינטרס. מאוד אתגעגע, אבל חכה ממש בכיליון עיניים. תודה רבה לכם. היה כיף לראות, באמת. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה.